שלום לכולם, אני רוצה רגע לתרגל ולהראות את העניין הזה של כניסה למערכת ה-O-Connect, שזה בעצם המתחרה של זום, ובסופו של דבר זו מערכת שאנחנו נעבוד בה, ונעבוד בה הרבה, אז לכן אשמח להעביר את זה. אז קיבלתם כזה קישור, לא משנה אם זה הקישור, ונכנסתם אליו, הנה אני נכנס לקישור עכשיו, יופי. ברגע שנכנסתי לקישור, אופציה אחת זה להיכנס לפרטים למי שיש, למי שאין, או יש והוא לא זוכר את הפרטים, אז תמיד יכול לעשות OTP, ואז להכניס את המייל המקורי שלכם, ותקבלו איזה קוד חד פעמי, ואז תיכנסו. אבל למי שאין, ולרוב כרגע אין את החשבון, לוחצים על רגיסטר here, הנה זה, לוחצים פה, ואז ממלאים נגיד את הפרטים העקרוניים שלכם, יופי. זה המייל שלי, ופה אני מייצר מייל של המערכת. אז נגיד פה אני אעשה מייל, משהו כזה, ככה, שיהיה לי נוח, אתם תעשו מה בא לכם פה, זה השם פרטי של משפחה יכול להיות, או כל מה שבא לכם. סיסמה, סיסמה צריכה להיות כזאת שהיא נוחה בסופו של דבר לזכור אותה, ויחד עם זאת גם סיסמה שהיא אמורה להיות מספיק מסובכת, כדי שמערכת לא תבקש מכם כל פעם משהו אחר. הסיסמה אמורה לכלול עוד גדולה, עוד קטנה, מספרים וסימנים מיוחדים, כמו שתראו את זה פה. עוד גדולה, עוד קטנה, מספרים, סימנים מיוחדים זה כמו זה, או סימן קריאה, או סימן שאלה, דברים כאלו. נניח, רגע, אני אקח עכשיו סיסמה אחרת כלשהי. אוקיי, מדביק, מדביק. יופי, זה מראה לי שהכל בסדר. פה אני רושם את הטקסט שאני רואה פה. ואז אני עושה רגיסטר, to ecosystem. רגיסטר. יופי, נרשמתי. עושה join meeting, זה מה שאמור להיות. ועכשיו זה אמור להתקדם ולהצטרף למיטינג, בעצם לזום, פגישת זום שהייתה, שקבעתי. אני יכול בעצם דרך הבראוזר, אני יכול להוריד בעצם אפליקציה כמו זום לשולחן עבודה. זהו, זה כל הסיפור, נגיד אני עושה את זה. בואו נעשה בדיקה, הנה בבקשה, נכנס, נגיד הנה זה, עוד ככה רואים בעצם את הבן אדם, וכמובן מי שיצטרף גם כן, פה אפשר להפעיל מצלמה, אפשר להפעיל מיקרופון, ומי שמנהל את החדר יש לו עוד כל מיני כלים של מנהל, שלא כרגע לא רלוונטי, זהו, זה כל הסיפור.